בשום מקום לא אמרו שהוא ישראלי. ואז מהר כולם חיברו את העניין הזה והבינו שצריך פה נורא להיזהר, כי המצרים לא יודעים שהוא ישראלי וצריך לשמור על זה בשתיקה נוראית. הכיסוי היה מולבש עליו טוטלית. אני הלכתי, נסעתי לגרמניה, דיברתי עם גלן, שהיה ראש המוסד הגרמני, ואמר לו, תשמע, יש אחד כזה וכזה, שהוא גם נמצא בזהות נאצית. אמרתי, תיקח אותו תחת חסותך. קיבל מיד, הסכים. ולוץ, ראה בזה ביטחון, ביטחון אישי, והלך, דיבר בטלוויזיה, ברדיו. Would you please tell me about your life history before contacting the organization, Israeli organization, secret organization? Yes, well, there's not very much to tell about my life history. I was born, raised in Berlin. I went to school there. I was born in 21, in 1960, in Berlin. I casually met one or two Israelis, and they explained to me that they would invite me to make trips to Egypt. There was good money in it. There was very little to do. I wasn't hurting anybody. I wasn't harming anybody. Just a little information to pick up, which I, as a German tourist, can easily do. כל הידיעות הראו שעדיין לא חושדים בו כישראלי, ושהוא מתנהג כגרמני. בארץ היו מכשירי טלוויזיה שקלטו את ארצות ערב. חששנו שמא התמונה תופיע, ואז הם יגידו, זה ישראלי. האמצעי היה לשבש את הקליטה בארץ. אני חושב שפה עמד לו גם כושר המשחק. תראה, אם הוא ישראלי, יהודי, ישראלי, ריגל במצרים, זה אלי כהן. אלי כהן נתפס בסוריה, וזה בוודאי עשה ליחידה הרבה מאוד. וזה מכה אחרי מכה. ברגע שכבר ידעו שהוא עצור ושהולך להיות פה סיפור מאוד קשה, רק דיברו על העניין הזה שחוזרים לארץ. ואז אמא ארזה מזוודה, אני ארזתי מזוודה. אני חושב שלמחרת נסענו לארץ. וכמובן, אתה ילד, אתה לא יודע, זאת אומרת, מה יהיה, איפה אני אלמד עכשיו, איפה נגור, מי יהיו החברים שלי. זאת אומרת, כל הביטחון העצמי הזה שהיה לי כל הזמן, במידה מסוימת נבע מהביטחון שאבא הקרין. זה בסדר, אני בשליטה והכל, ופתאום הבלון הזה התפוצץ. לא הטריד אותי כל כך הקטע של המעבר, לעבור בית שפר ומקום חדש, וזה לא כך הטריד אותי, אבל הקטע הכי קשה זה היה הדאגה. הלכתי לגימנסיה הרצליה, והיה לנו טיול שנתי או משהו כזה, נסענו לגליל, ובדרך חזרה האוטובוסים עצרו שם באפולה או משהו כזה, ירדנו לקיוס שם לקנות שתייה וזה, ואני רואה עיתונים של אותו יום עם הכותרת שאלי כהן הוצא להורג בדמשק. ואני זוכר את הקטע הזה שלא יכלתי לדבר על זה עם אף אחד. זה ממש שבט לי בלב.
וזהו, שמרתי את זה בפנים. והמשכתי.